זכה השייח אחמד יאסין לביקור של טיל בתוך מכוניתו, שהפך את יאסין לאביזר דקורטיבי על השמשה של האוטו. רצינו לזכר בכמה תחנות בחייו של ראש החמאס אחמד יאסין. הנה מקבץ מהם. אתה נראה מאוד רגוע יחסית לאדם שצהל החליט לחסל אותו. מה שתי לבחון, אפשר לחשוב שצהל ייכנס אלה ואירה עליי. תגיד, איך זה שכל הזמן מפציצים אותך ולא קורא לך כלום? אני כמו חתול. יש לך 9 נשמות? לא, אני אוהב לתקוע חתול. Let's do it there. I can't believe it. שים לב על הנחליים שקליתי בגב. בלעדי, בלעדי, בלעדי. שף יסין? מה זה, אתה יכול ללכת? מה אתה רוצה לבקש בסנט? תגיד, איך באת לפה? אני הגעתי באוטובוס. איזה קו? 18. אתה תמיד נוסע באוטובוס? כל יום. גם מחר? גם מחר. אל תהיה אופטימי. אתה מנוי על כל העיתונים האלה? רק על העמודים של המודעות אבן. למה? כי אני עוד נרדם עם חיוך על הפנים. השנה אנחנו מעלים את אבו עמר ו-40 השהידים. מחזים לנו כל המשפחה עם הרבה תקעות שיגועים עם סוף מפתיע. מה הסוף? כולם מתפוצצים. כל זאת היה אתמול. תראה מה חוטב. איך תראה מה זה? דף בלמית! תגיד, מה אתה עושה שאני תחת לשמחה? עבודת יד! אני שורד, חבורת יד! שלום! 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 שלום!